אדוני היושב-ראש, חבריי חברי הכנסת, תדע כל אם ערבייה כי אם בנה יעשה פיגוע, היא ובני משפחתה ימצאו את עצמם... עליזה בראשי. תראו את עצמם מופקדים בידי לוחמי צה"ל שיגרשו אותם הרחק מכאן. אם לטרור אין גבולות, אז גם המשפחות של הטרוריסטים יועברו מעבר לגבול. הצעת החוק שאני מניח כאן היום בפניכם היא הצעת חוק שנועדה להציל חיים של יהודים רבים. כולנו רואים את גל הפיגועים שבא עלינו במהלך השבועות האחרונים. רק הבוקר הזה, כשאימא יוצאת עם ילדיה, בא מישהי לדקור אותה. לפני כשבוע נרצח אליהו קיי, זכרו לברכה. בעבר כיהנתי כחבר הקבינט הביטחוני-מדיני. אחד הדברים המשמעותיים למחבלים זה מה יהיה על משפחותיהם לאחר שהם מבצעים את אותו פיגוע. וכאשר, האם אנחנו רוצים חבילת הרתעה שלמה, היא צריכה לכלול שני מרכיבים. מרכיב אחד זה להרוס את הבית של המחבל. המרכיב השני זה לבוא ולגרש את המחבל. ולכן, אם אנחנו נתמוך ונקדם את המהלך הזה, אנחנו נציל חיים של לא מעט יהודים. ידע כל מחבל שאם הוא יצא לפיגוע, אם הוא חושב לאחר מכן שהחיים של המשפחה שלו טובים יותר, הוא טועה. אם הוא יבצע פיגוע, לא רק שהבית של המשפחה שלו ייהרס, אלא גם שהיא תגורש מכאן. ואם מחבלים ידעו שהמשפחות שלהם מגורשות, אז הם יחשבו טוב מאוד לפני שהם יבצעו את אותם פיגועים. התג מחיר הזה שאנחנו רוצים לקבוע היום הוא תג מחיר חיוני אחרי 70 שנה של מאבק בטרור. כאן, במדינת ישראל, מדינת היהודים, כן, מדינת היהודים, אסור לנו שיותקפו יהודים אך ורק בשל יהדותם. וזה מה שקורה במהלך השבוע האחרון, פעם אחר פעם אחר פעם. לכן, אני כאן בא ואומר שאם הם חושבים שהפיגוע יעניק למשפחות שלהם כבוד, אז טעות בידם. הוא ישית עליהם חרפה ובושה, הם יגורשו מכאן ויחפשו חיים אחרים. אנחנו אגב רואים במהלך הימים האחרונים את השרה איילת שקד, את נפתלי בנט, מטיילים בדרום. אפשר לומר על זה, הרצחת וגם ירשת. חברי הכנסת, חברי הכנסת, נא לשבת. אדוני היושב-ראש, רק בתחילת השבוע ראינו את חוק החשמל השערורייתי שהעבירה איילת שקד. החוק הזה שלמעשה בא ומוכר את הנגב. עכשיו הם הולכים לנגב מתוך מטרה שהם רוצים לבוא ולטשטש את כל מה שהם עושים. אבל זה לא יעזור להם. תבינו, אנחנו נמצאים במדינה דמוקרטית, אבל חברי ימינה מפחדים משני דברים. דבר אחד שהם מפחדים ממנו זה בחירות. הדבר השני שהם מפחדים ממנו זה להסתובב ברחוב. רק בדיקטטורות, רק בדיקטטורות המנהיגים מפחדים להסתובב ברחוב, מכיוון שהם לא נבחרו, מכיוון שהם חוששים. והנה זה אותו דבר מה שקורה בנושא הזה בימינה. אני רק יוסיף ויציין, ואני ירענן. אחד... מאי גולן. אחד, חברת הכנסת מאי גולן. כן, חבר הכנסת אורבך, אני רוצה להזכיר לך שאתה חתום על הצעת החוק הזאת. חבר הכנסת, כן, אתה חתום. אתה חתום, אדון אורבך. אתה חתום בחודש מאי האחרון, בכנסת ה-24, חתמת על הצעת החוק הזאת. אגב, לא רק אתה חתמת, כל ששת הנוכלים של ימינה חתמו על הצעת החוק הזאת. מי שחתם על הצעת החוק הזאת זה גם מתן כהנא, זה גם איילת שקד, שבטח תשלח עכשיו איזה נורבגי או איזה שר אחר לבוא להביע בשמה. עידית סילמן, יושבת ראש הקואליציה, גם את חתומה על הצעת החוק הזאת. תודה.
אדון אורבך, אתה רק צריך לדעת, ההתנגדות שלך להצעת החוק הזאת, המשמעות שלה שיהיה עוד פיגועים, אבל אתם לא יכולים לעשות שום דבר בלי ההסכמה של מסור הבאס. אתה יודע למה אורבך? אתם מועדים מבחירות, אתם חוששים מבחירות. למה בחרת את הערכים שלך? לפני 3 חודשים חתמת על ההצעה הזאת. מה קרה? מה קרה בשלושה חודשים? אתה יודע מה? נהייתם שפוטים של הבאס. זאת הסיבה. בגלל שאתם שפוטים של הבאס. חבר הכנסת, איתן גינצבורג. ואני גם שומע אותך, איתן גינצבורג, שעולה כאן באמת להיות היושב ראש. אז אדון גינצבורג, גם עליך יהיה אחריות ברגע שיהיה בנושא הזה פיגועים. לכן, מי שרוצה... תודה, גבי לסקי, תודה. אני יודע שאתם כבר לא בעד מדינה יהודית ודמוקרטית. אתם, גבי, אתם הורדתם את המילה ציונות. אתם בעד מדינת כל אזרחיה. והצעת החוק הזאת, אדון הרצנו, מה שהיא אומרת, שאם המשפחה של המחבל תמכה בטרור, היא לא צריכה להיות במדינת ישראל, נקודה. ככה יוצאים הרתעה. לכן, מי שאכפת לו מהחיים של היהודים במדינת ישראל, מי שרוצה למנוע את הפיגועים הבאים, אז אני קורא לו לתמוך בהצעת החוק החשובה הזאת, שגם המל"ל וגם השב"כ אמרו שהיא חשובה מאוד להרתעה.